Just close my eyes and I'm with you. And all that I so want to give. חבר'ה, היום ה-25 ליולי, קטיף בצל בנהלל. אדוארדו! אין לי זמן לדבר איתך. פשוט אנחנו פה פלחים, אנחנו משלוש בבוקר, אמנון הביא אותנו בשלוש בבוקר. שרי, תגידי שלום גם את, רונית. השעה 5:05 בבוקר. שתוק רגע, יש מטוס ממריא, חכה רגע. רונית. שלום לכולם, אני בחוויה מדהימה. שרי, גם את, כמה מילים. קטיף בצל, אבל הבאתי כפפות. תודה לרוני, בזכות הכפפות שלה, לא נפרדת, אני חושבת שזה רעיון. רגע של תדרוך, רגע של תדרוך, כן. מה יש לכם להגיד לקהילה? מקווה מאוד שהקהילה אוהבת בצד. הוא מדריך אותי, אומר לי מי אתם בדיוק. אוקיי. זה מה שאנחנו עושים היום. אז מי אנחנו בדיוק, כמה? אנחנו על וידאו, אז תגיד, אוקיי. אנחנו ביום גיבוש, ביום התנדבות של המתנדבים של קבוצת בזן. עובדים מכל החברה, מכל הרמות והשדרות. אנחנו עכשיו פה שדה של לקט ישראל ליד נהלל, חופים בצל, משפחות שידם אינה משגת, זה אחלה. יפה מאוד. תספר לנו קצת על העניין. לקט ישראל זה ארגון שהוקם לפני בערך 10 שנים, עוסק בהצלה של חופי מזון, והבאתם לנזקקים בכל הארץ. מה זאת אומרת חופי מזון? אז ככה, היום החקלאות הגדולה, המודרנית, לא תמיד כדאי לחקלאי להיכנס ולאסוף את משהו. בגלל מחיר נמוך פשוט, אם זה בגלל חסרות בידיים עובדות, אם זה בגלל שהפרי או הירק קצת קטנים או גדולים או לא בדיוק בצמח. רגע, רק רגע, בבקשה, יש פה מטוס. אותם חקלאים מתקשרים אלינו, אנחנו גם מתקשרים אליהם, מגיעים לשדות האלה, שולחים מישהו לראות אם זה עדיין ראוי למאכל. מגיע לשני מרכזים לוגיסטיים שיש לנו, אחד ברעננה, השני בנשר. משם הסרט החלוקה שלנו מחלקות את זה לעמותות השונות. יפה מאוד. זהו, שטח פה בנעלה זה שטח שמגדלים. אז אנחנו עכשיו נמצאים בשדה בצל, נכון? מה יש לכם להגיד להגנתכם? שם ל-180 עמותות. עמותות חלקן מבשלות ארוחות ומזמינות אנשים לאכול. רובן זה השקיות של מוצרי יסוד שכוללות אורז, שמן, סוכר ואת הירקות והפירות שאנחנו עושים. כל משפחה של מזמנים מקבלת בערך 3 קילו. אז אני מחלקת את מה שכתבתם ל-3 קילו של בצל. הכמות שכתבתם היום תחולק ל-600 משפחות שנזכרו. כפיים! תודה לכם על היוזמה. רגע.
tried to give, I cried for help. She even blamed things on herself, but no one came to her aid. Nothing was wrong, far as we could tell. Yala. אני מצלם אותך. חבר'ה, מה קורה, רון? דורון, למה אתה נראה ככה? כל פעם שאני מתאים שאתה משאר. How long is not right, so wrong. Do you let it just go? דורון, איזה ספגט, מה עובר עליך? תקשיב הילד. אתה רק מלחיץ אותך. Right now, can't wait. She won't have a second try. Open up your hearts as well as your eyes. להגיד לכם מה שהוא רוצה, אז הוא ימצא את הדרך. אני לי חשוב להגיד לכם, קודם כל תודה על כל השנה של הפעילות. תודה על היום שהייתם ממש על הכיף, שיתפתם פעולה עם כל מיני דברים שבהתחלה חשבנו שלא יעבדו, אבל הייתם ממש ספורטים. אני גם רוצה להגיד שהיה לנו שיחה ראשונה עם המנכ"ל החדש, עם אריק, שנכנס כל מזמן לתפקיד שלו, ובאופן שאותי קצת הפתיע, ממש דיבר איתנו, זה היה בשבוע הראשון כבר, הנושא של התנדבות. ואיכשהו הוא רואה את הנושא הזה, והוא בא מטבע, ששם יש להם תפיסה מאוד, מחלקה, תפיסה מדיניות מאוד משמעותית. אני חושב שהוא רואה דברים כמו שאנחנו רוצים לראות. זאת אומרת, לראות עוד מחלקות, עוד אנשים עושים כל מיני דברים, לראות, הוא רוצה לראות שהאחוז שאחוז המתנדבים הוא גבוה, והוא רוצה לראות את זה מתחלק בהרבה מחלקות ובהרבה יחידות עסקיות ולא מתרכז במקום מסוימים. ואני חושב שבמובן הזה הוא שותף. כלומר, אני חושב שבבזן זה יעבוד, כאילו בקבוצת בזן אנחנו צריכים למצוא איזושהי דרך שהיא מתאימה לנו ולא מתאימה לטבע או לכל מיני מקומות אחרים, אני בטוח שאפשר. וכמו שעשינו היום בבוקר, דברים אחרים שעושים פה השנה, אני בטוח שאפשר לפתוח את זה לעוד ועוד יחידות ולעוד ועוד אנשים, שזה לא רק טוב לקהילה ולחברה שבחרה מוצאית, זה גם טוב לנו, זה עושה לנו טוב, ומגיעים חזרה לעבודה שבוע הבא וצריך לאווירה אווירה טובה. אז תודה לכם באמת על כל השיתוף הפעולה. חיים. מזכיר לי שבקרות ראש השנה אנחנו גם יהיה בזאר של בית מרים עוד פעם, אז תעודדו את החבר'ה. וגם אנחנו עושים את החבילות מזון עוד שבועיים, חלקים אותם. ולוח שנה של ציורים של בית מרים יוצא. בקיצור, יש כמה דברים שקורים עכשיו לקראת ראש השנה. אז זה שי אחד קטן מכל שי צנוע קטן לכם. והזדמנות להגיד תודה לאביבית ושלמה שתכלס ארגנו את היום הזה. כפיים, כפיים. Take it for the time.